חבר הכנסת אבי מעוז, קודם כל, מה אתה עונה לביקורת החריפה מימין על ההתנהלות שלך, בעצם זה שאתה לא מצביע עם הקואליציה, ובעצם האם יש לך געגועים ליאיר לפיד, למרב מיכאלי או לגנץ, וכמו שראינו בארץ, כך ניצחנו את אבי מעוז, זו הכותרת שאתה רוצה? הכותרת שבארץ כך ניצחנו את אבי מעוז, הם ניצחו את הקואליציה, לא אותי. אני רוצה להעביר חד משמעית. הממשלה הזאת, עם כל חולשותיה, היא ממשלה טובה עשרות מונים ומאות מונים יותר מהממשלה הקודמת. לא מתגעגע ליאיר לפיד ולא מתגעגע לכל חבריו. אני אשקול את דבריי, הממשלה הזאת לא תיפול בגלל האצבע שלי.